الناس يمه. كنا متوجهين كمجموعة من الصحفيين نرتدي الزي الصحفي الكامل إضافة إلى الخوذ ومكتوبة بالاسم الإنجليزي قد العالم كله، وكنا واضحين وحرصنا أنه نمشي قدام دوريات الجيش بشكل مباشر عشان يشوفونا وشافونا. وبعد ما قطعنا في الطريق اللي ما كانش فيه لا مسلحين ولا مدنيين ولا في أي إطلاق نار ولا في أي أحداث، تفاجأنا بإطلاق النار. חילופי האש נפגעה ונהרגה באופן מצער עיתונאית אלג'זירה הגברת שירין אבו אקלה. ברשות הפלסטינית מהרו להאשים את ישראל, ויושב ראש הרשות הטיח בישראל האשמות לא מבוססות עוד בטרם חקירה. על פי הנתונים הראשוניים שבידינו, ישנו סיכוי לא מבוטל שהעיתונאית נפגעה בכלל מירי הפלסטינים החמושים. אך על מנת להגיע לחקר האמת, אנחנו צריכים לקיים חקירה אמיתית. Thank you.